איזה כיף שהצטרפתם לנו לעוד פרק של הפודקאסט מלחמה על כל שקל. פודקאסט שבו אנחנו לוקחים מושגים יבשים מאזרחות ומביאים אותם לחיים האמיתיים שלנו. היום באותו נמצאים איתנו השותפות שלי, מוריה ביטון וטליה יוספיאן. שלום לכולם, יש מצאים לנו באוזניות, ברכב, בדרך לעבודה, מה קורה? אנחנו משותפות של להיות פה, יאללה, בואו נתחיל. טוב, בואו נפתח את זה עכשיו, בלי מסכות, אוקיי? ממלחמת חרבות ברזל ועד עכשיו, כלכלת המלחמה ממש צנחה, וזה פוגע בנו, בתוך אזרחים במדינה הזאת. אני כל כך מסכימה איתכם. תקשיבו שהלכת לסופר זה מזמן לא חוויה. ממש לא. הלכת לקנות מוצרים בסיסיים, כן? חלב, ביצים, ירקות, והמחיר הוא פשוט בשמיים. מה יגידו משפחות שלא מצליחות לסגור את החודש בלי קשר? אתה יודע שבשנה האחרונה מחירי המדד עלו ב5%. 5%? כן. וואו. אז זה ממש הזוי. ובוא נדבר על המחירים בחגים, נגיד פסח שהיה לאחרונה. וואו. הלכתי לקנות דברים וראיתי את המחיר הזה, זה פשוט מחירי זהב, מה זה הדבר הזה? כן, כאילו מה כבר יש שם? תקשיבו, זה מזמן לא רק בעיה כלכלית, מזמן זה כבר בעיה אזרחית. אני חושבת שיש פה ממש פגיעה בזכויות שלנו. חד משמעית, בין הזכות לכבוד. מה עם הזכות לרמת חיים נאותה? יש פה פערים באוכלוסייה שהם פשוט ענקיים, חייבים לעשות משהו. אין פה שוויון. וזה בדיוק הוויכוח הכלכלי-חברתי שלמדנו עליו בשיעור. מצד אחד, יש את הגישה הליברלית, שאומרת שוק חופשי, יש תחרות, אבל בסדר, כולם מסתדרו עם זה. אבל מה? אנחנו במצב חירום. נראה לכם הגיוני שאף אחד לא עוצר את כל המונופולים האלה? נכון? זה לא הגיוני. אתם ידעתם ששופרסל, ממש בתקופה האחרונה, בשיא המלחמה העלו את המחירים ב15%? מה? דווקא בשיא המלחמה? כאילו אני שם. אני גם שמעתי שהעלו את המחירים של המותג הפרטי שלהם, מותג שופרסל שהם מוכרים. מה האינטרס? אני באמת צריכה להבין כאילו מה יוצא להם מזה, סתם מנצלים כאילו את האזרחים. אבל מצד שני, שתדעו שיש את הגישה הסוציאל-דמוקרטית, שאומרת שצריך להגן על האזרחים, צריך לשמור עליהם, צריך להפסיק את זה כאילו מיד, אבל האמת שזה לא קורה בפועל, שזה נורא מבאס. זה קשוח. כן. אז החלטנו לעשות שאלון, אחרי שגענו לבחורה, שמנו שאלון שיצאנו פה לשטח, ובעצם ענו עליו 50 נשאלים. נשאלים היו מעל גיל 18, וגילינו שם נתונים מדהימים. מה הנתון של דעתך הכי הפיל לך את הלסת ככה, הכי מפתיע? וואו, היו כמה, אבל יש כמה נתונים מטורפים. אז קודם כל, 22 מתוך 50 הנשאלים ענו שהם מרגישים עלייה במחירים במידה רבה מאוד. וואו. יותר מזה, 60% ענו שהם שינו את הרגלי הקנייה שלהם. תחשבו מה זה, מלהיות לקוח רגיל, לקוח פשוט, שלא חושב יותר מדי לפני שהוא יוצא לקנות בסופר, להפוך לבן אדם שמחפש מבצעים, לבן אדם שמחליף את הרשת בה הוא קונה, זה מטורף. אנשים לא צריכים להסביר לילדים שלהם למה פתאום הולכים לסופר אחר, או למה משנים את הרגלי הקנייה. והנתון הכי מטורף מתוך זה, שרוב מוחלט, 32 מתוך 50 הנשאלים, ענו שהממשלה חייבת לתת פיקוח, להיכנס, להצטרף, לעשות משהו. בדיוק, לעשות משהו בנידון. הם מרגישים שהשרים פשוט לא מתייחסים אליהם. כן, סמוטריץ' וברקת פשוט לא שמים לא שמים עליהם כלום. טוב, אז המצב על הפנים. הציבור קורס, המונופולים חוגגים, ומה אנחנו עושים עם זה בעצם? אני אגיד לכם. אז העבודה שלנו בעצם הביאה לנו בסופו של דבר שתי פתרונות. הפתרון הראשון הוא פתרון אזרחי, שזה בעצם חרם צרכנים, חרם על המונופולים, שיימינג ברשתות חברתיות, בעצם ממש הדרישה לא לקנות במקומות כאלה. אני מסכימה, זה פתרון שהופך להיות מפסיבי לאקטיבי, לוקח אותנו את הכוח שלנו וביי. נכון? מה הפתרון השני? יש עוד פתרון, יש את הפתרון המדיני. מה אם יש הממשלה? תטיל פיקוח על מוצרים בסיסיים שממילא הם כבר יקרים. בזמן מלחמה לא תיתן להם לעלות, אפילו לא עוד שקל. אני אגיד לכם את האמת, שתי הפתרון נשמעים כאילו. הפתרון הראשון פשוט הרבה יותר חזק, אבל אם חושבים על זה, הוא לא ריאלי. כן. כאילו, אנשים, הורים, חיילים אחרי צבא, חיילים בודדים מה עם מבוגרים גם? אנשים שמנסים לפרנס למשפחה, הם חייבים להביא אוכל לבית, זה מוצרים בסיסיים. ובסופו של דבר, אי אפשר פשוט לעשות חרם על רשתות כל כך גדולות שמספקות לנו אוכל. אבל כשאני חושבת על זה, הפתרון השני אפשרי ודי ריאלי לתקופה שלנו. אז זה הגיוני וזה גם תומך בסוציאל דמוקרטיה, במיטבה. נכון. ובדיוק כזה הגענו לפה. אז בעצם מה השאלות שלנו זה שרוב האנשים מרגישים תחושה של חוסר אונים במדינה. הם מרגישים שאין להם דרך לפרנס את המשפחה שלהם, שסל הקניות כבר לא כל כך קל כמו שהוא היה. ולכן החלטנו לעשות פודקאסט, שהוא בעצם ניצול של כל הכוח שיש לנו במדיה ובדיגיטל, והוא בעצם עומד על אותה מודעות של כולם ליוקר המחיה. לא רוצה להיות מהתלמידות האלה שסתם מגישים את זה דף עבודה וסתם מקלות ציון ושוכחות מזה. אם יש לנו את האופציה יש לנו את הכוח הזה. לעשות משהו משמעותי? כן, נגיד כשהסתכלתי על האינפלציה שלה של השם, ראיתי של השם, כאילו זה נגע בי, ראיתי של השם חוסן לאומי.
עכשיו, חוסן לאומי לא רק נמדד בכמה טילים יש לנו, או כמה חזקה צבאית. נכון. חוסן לאומי גם נמדד שיש גב, שאנחנו יכולים להרגיש בטוחים, שהמדינה לא נותנת לנו מחירים ברגע שיא של קושי וקריסה. נכון. מסכים, אבל בדיוק בגלל זה, אנחנו עושים את השאלון הזה. המטרה שלנו זה בעצם להעלות את המודעות שלנו. אנחנו לא רוצים שמקצוע האזרחות יהיה סתם מקצוע שאנחנו משלמים אותו לבגרות וחוזרים עליו שוב ושוב. יש לנו פה הזדמנות להשמיע קול של עוד מלא אזרחים אחרים. להעלות את המודעות, להגביר את הקנייה החכמה ואת כל מיני האתגרים הטובים שיש לנו. זו הזדמנות מדהימה לשתף את הפודקאסט הזה, בעיקר את הפרק הזה ספציפית. אנחנו מאוד שמחים. תודה רבה שהייתם איתנו. תודה רבה, תודה לשותפות שלי שבאו לצרף איתנו בפודקאסט. נתראה בפרק הבא. Love you. יום